באתר מדרג תוכלו למצוא מסגרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, שמי יוסי ואני מסגר. היום אני אסביר מתי צריך לבצע הגבהת מעקות. היום התקן הוא 1.10 מטר למעקה ישר. בעבר התקן היה 80 ו-90 סנטימטר. כאשר מגיעים לבית ישן, שהמעקה ישן, ויש ילדים קטנים שיכולים ליפול, אנשים מבוגרים, שאם ישענו על זה יאבדו את שיווי המשקל, מוטב, רצוי מאוד להגביה את המעקה לגובה. בעיה שיש לי כאשר יש ילדים, אם המעקה הוא בגובה של 70-80 סנטימטר, ואם אני הולך להגביה אותו לנקודה של 1.10 מטר, 1.20 מטר, אז אני יוצר כאילו מדרגה שהיא מסוכנת. במקרים שכאלה עדיף לעשות את כל, לפרק את כל המעקה ישן ולהרכיב מעקה חדש, תקני. לאחר שאני מגיע לבית הלקוח ואנחנו מחליטים מה אנחנו עושים, רוב העבודה מתבצעת במסגריה. כאשר אני מגיע לבית הלקוח, הרכבה היא פשוטה מאוד. עניין של שעה, שעתיים, ואני כבר לא שמה, והמעקה הפתיחותי נשאר מאחוריי, וזה יפה ונעים. באתר מדרג תוכלו למצוא מסגרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.